פייספורט 5 פלוס. בערב הקבוצה שלי מכבי קריית גת. לפני שנה הפילה קריית גת לראשונה בתולדותיה אל ליגת העל, בסיומה של העונה ירדה חזרה אל הליגה הלאומית. אולם במהלך העונה ובעיקר לקראת סופה הציגה קריית גת כדורגל מצוין וכמעט הצליחה להישאר בליגה למרות שתקציבה היה הנמוך ביותר. אחת הבעיות הגדולות בהן נתקלה קריית גת הייתה העובדה שחלק ניכר ממשחקיה לא יכלו להתקיים במגרשה הביתי. את הנקודה הראשונה שלה בליגת העל השיגה בסופו של דבר קריית גת במשחק הביתי הראשון שלה באשקלון. בהרכב הפותח של קריית גת מופיע החלוץ הלטבי המצטיין אנדריאס פוחורנקובס. זהו המחזור השני, מפגש בין שתי העולות החדשות, הפועל באר שבע אלופת הליגה הלאומית בעונת 2000-2001 וקריית גת סגניתה שעכשיו מחפשת את היתרון הראשון. בדקה 14 הכנה טובה של פוחורנקובס ליוסי גורדנה שבועט החוצה. במחזור הראשון נוצחו שתי הקבוצות, קריית גת 2-1 בקריית אליעזר על ידי הפועל חיפה, ושבע מנגד הפסידה במכבי חיפה. התקפה הזו של האדומים מבירת הנגב וההכנה הזו של אליניב ברדה הופכת ל-1-0 בדקה 45. אופיר חיים כובש ומעלה את באר שבע ליתרון במשחק החוץ. 4,000 אוהדים הגיעו למשחק הזה, מרביתם מבאר שבע. המחצית הראשונה של קריית גת הייתה חלשה להחריד. מסירה מצוינת של ברדה, ואופיר חיים מתמקם טוב וכובש. זוהי המחצית השנייה של המשחק, כעת קריית גת תוקפת את השער שמימין. מיקי עטיה מקבל מסירה מיוסי גורדנה, זו הדקה 46. עטיה מוציא את הכדור החוצה מול קבוצתו לשעבר, וגיאורגי קיפיאני בועט אל השער. הכדור פוגע ביד של מדונוביץ', אבל יוחנן שיבוטרו שופט המשחק לא רואה את נגיעת היד ולא שורק לכדור עונשין. בעיטה חזקה של קיפיאני, וגם אם אין כאן מקרה של יד מכוונת, היד לא הייתה צמודה אל הגוף, כך שהמקרה הזה מאוד שנוי במחלוקת. וקריית גת לא מרימה ידיים. בדקה 47 היא משווה את התוצאה. אפרים אימבום, התגלית של קריית גת במחזורים הראשונים, שולח את הכדור פנימה מ5 מטרים. קריית גת במחצית הזו נראתה הרבה יותר טוב. כדור קרן של קיפיאני, נגיחה אחורנית של פוחורנקובס והשער של אימברום. באר שבע יוצאת קדימה. אופיר אדרי שפנוי לקבל את המסירה, הוא רואה את התנועה של אופיר חיים בצד ימין. חיים בועט חלש מדי, רפי כהן לוקח את זה באלגנטיות. ראש של שוקי נגר להוציא קדימה את באר שבע, אבל תראו את הביצוע הזה של דן גמן, הבלם הרומני שחוטף, לא חושב הרבה, יורה מ40 מטרים וכמעט כובש כאן שער מדהים בסיום. חלוקת נקודות, חיבוקים ונשיקות 1-1. קריית גת משיגה את הנקודה הראשונה בתולדותיה בליגת העל. היא מדורגת במקום השמיני ביחד עם הפועל באר שבע. במחזור החמישי ב-29 בספטמבר מכבי קריית גת יצא למשחק חוץ קשה מאוד באצטדיון טדי מול בית"ר ירושלים. במחזור הקודם נוצחה קריית גת 2-0 על ידי מכבי נתניה. בית"ר ירושלים נמצאת בלחץ גדול אחרי שבארבעת המחזורים הראשונים היא צברה נקודה אחת בלבד, וכאן בדקה העשירית היא סופגת שער מהראש של אפרים אימבום שמתמקם טוב ונוגח. אימבום עם שערו השלישי העונה נתנה כאן יתרון פשוט מדהים לקריית גת. חומץ האוהדים שהגיעו מקריית גת חוגגים, אוהדי בית"ר פשוט בהלם מול כל פקעת השחקנים הזו. אימברום עושה את השער. אימברום מבקש רשות לחזור למשחק אחרי שהוא מתאושש. קריית גת ממשיכה בשלה. פוחורנקובס נאבק עם רענן דרעי על הכדור. לא הרבה מגינים בליגה הזו יכולים למסה של החלוץ החסון הזה שמוציא את קורנפיין מהשער, מכין את הכדור לקיפיאני ששולח את זה פנימה. 2-0 למכבי קריית גת בטדי בדקה 28. אף אחד בקריית גת לא האמין שהקבוצה הזאת הוליך 2-0 תוך 28 דקות. גיאורגי קיפיאני הגיע לקריית גת עם הרבה מאוד ציפיות. אין ספק באשר ליכולת של הקשר הגרוזיני שלא התאקלם בקריית גת ולא סיים עם הקבוצה הזו את העונה. ג'אן טלסניקוב מנסה להחזיר לבית"רים את הצבע לפנים, אבל הוא פוגש את רפי כהן ביום טוב.
בית"ר ממשיכה להפעיל לחץ, עוד הגבהה של טלסניקוב, הרחקה קצרה של הגנת קריית גת, וויקטור פאצ'ה שוב רואה את רפי כהן מציל את השער. חלוץ האלבני מסוכן מאוד, יוסי מזרחי מודאג ובצדק. זו המחצית השנייה של המשחק. אלון אופיר מקבל את הכדור בצד ימין, ברגל שמאל רוצה למצוא שחקן פנוי ברחבה, זהו ויקטור פאצ'ה שנועץ את הכדור במשקוף. בית"ר עדיין בפיגור של 2 שערים, אבל היא נחושה לחזור למשחק. גילי לנדאו, האיש שהעלה את מכבי קריית גת אל ליגת העל, למרות שהוא ידע שהסיכויים כנגד הקבוצה שלו, הוא לא מרים ידיים, הוא נשאר ונלחם ביחד עם השחקנים שלו, ובינתיים הם סופגים את ה-2-1. ויקטור פאצ'ה הצליח סוף סוף לכבוש בדקה 62, 2-1 לקריית גת. אלון אופיר עם הגבהה נוספת, הפעם זה מסתיים בשער. בית"ר לוחצת במטרה להשיג שער שוויון, ושמואל לבן, כלם נבחרת הנוער לשעבר, עם הגב אל השער בועט, אבל גם הניסיון הזה מסוכל. בית"ר לא הגיע למצבים נוספים, וקריית גת משיגה ניצחון היסטורי בטדי 2-1. יש לה את כל הסיבות כרגע לחגוג. אבל בהמשך קריית גת נחלה 3 הפסדים רצופים מול הפועל תל אביב, מכבי חיפה ומ"ס אשדוד, ובמחזור התשיעי אירחה את מכבי פתח תקווה, שוב במרכאות במגרשה הביתי באשקלון. המגרש בקריית גת עדיין אינו מוכן. רפי כהן שוחרר במהלך השבוע מקריית גת, שהיום מציגה בין הקורות את יניב מזרחי שחוזר לקבוצה. ההחמצה הזו של גיא יצחק, פתח תקווה הגיע למשחק הזה אחרי ניצחון על מכבי חיפה 2-1. קריית גת לאט לאט משתחררת ויוצאת להתקפה. בדקה ה-16 זהו עידן מליחי שפוגע במושיקו בן סעדון, ועל כך הוא סופג את הכרטיס האדום. מכבי פתח תקווה נותרת ב10 שחקנים. קריית גת ידעו שהם חייבים להשיג מהמשחק הזה לפחות נקודה אחת. 8 המחזורים הראשונים הם נחלו לא פחות מ6 הפסדים, כך שהיום הם צריכים את הנקודות. קריית גת עכשיו בהתקפה עם אלקובי שמשאיר כדור קצר. משה סבג, הנה את הכדור קדימה לעברו של פוחורנקוב שמתעתע בתומר בן יוסף, ולבסוף מקנח בביתה ברגל שמאל. קריית גת קיבלה עונה תמורה גדולה מהחלוץ הזה שהגיע אלמוני לגמרי לליגת העל, אבל מדי שבוע הוא הוכיח את עצמו, הוא מתגלה כאן כשחקן איכותי ביותר. עוד מבט על הביצוע המרשים הזה של פוחורנקובס, הוא קיבל את הבמה בקריית גת, נחשף לעיני יתר קבוצות ליגת העל, כבר מתחילות לרשום את השם שלו בפנקס שלהם. קריית גת עם כדור חופשי, הכדור הזה מוגבל לתוך הרחבה של פתח תקווה, ואופיר קופל לא במכוון כמעט כובש שער עצמי. ניסיון של אלקובי, אחד מעמודי התווך של קריית גת להגביה את הכדור, קופל כמעט עוזר לו לכבוש. קריית גת תוקפת את השער שמימין במחצית השנייה, ושוב היא זוכה בבעיטה חופשית. הכתובת למסירה, אנדרס פוחורנקובס כמובן, שמעלה כדור קשתי, ועכשיו שיקווה אל העמוד. גילי לנדאו הכניס את החלוץ הוותיק מיד אחרי ההרחקה של עידן מליחי כדי לתגבר את החוד, אבל הפעם המזל לא עומד בצד ניר שיקווה. קובי שלו פותח את האיברים כדי להדוף את הכדור הזה, פתח תקווה כמעט סופגת. שוב פוחורנקובס, תנועה טובה יש לבחור הזה שגם עכשיו מקבל את הכדור בעזרת החזה, ועם מסירת הרוחב הזו הוא לא מוצא אף שחקן פנוי. קריית גת עדיין לא מצליחה לנצל את היתרון המספרי שלה, אבל היא נראית עדיפה על פני מכבי פתח תקווה. אנדה עורך חילוף ומכניס את יוסי גורדנה בדקה ה-66. גורדנה רק נכנס וכבר רוצה להותיר את חותמו במשחק הזה. אסמאעיל עמר מנסה להרחיק, אבל בדרך מבצע עבירה.
ממש סמוך לרחבה, וזה יהיה גורדנה שיקח את הביתה החופשית. 17 דקות לסיום, וזו ההזדמנות של קריית גת להבקיע במשחק. שני שחקנים בחומה של פתח תקווה, וגורדנה מסובב את זה חזק ופנימה, 1-0. מידה לא טובה של החומה של מכבי פתח תקווה. יוסי גורדנה נמצא במגרש בסך הכל 7 דקות. הוא מעלה את קריית גת ליתרון ראשון. תחום לא טוב של שוער פתח תקווה. ביצוע טוב של גורדנה. קריית גת עכשיו תנסה לשמור על היתרון שלה, על מנת שהניצחון השני יגיע לכיס. קרן לקריית גת עם יוסי גורדנה. וגורדנה מרגיש שהוא חם ויש לו את זה, והפעם קובי שלו לוקח את הכדור שלו. ניסיון טוב של גורדנה מ-17 מטר. הפעם שלו לא מוותר. כדור ארוך של השוער יניב מזרחי עד לפרוחורנקובס, מפנים לו את הדרך, ותראו את הביתה האדירה הזו אל משקוף השער של פתח תקווה. אנדרס פרוחורנקובס ראוי כאן לשער. משחק מצוין של הלטבי, ביתה ממש חזקה, אבל לא יוצא מזה שום דבר. 2 דקות בתוך תוספת הזמן. קריית גת יוצאת להתקפה נוספת עם יוסי גורדנה. הוא מוצא בכדור חכם את פרוחורנקובס שעכשיו הולך אל השער וכובש. גיבור הניצחון של מכבי קריית גת, אנדרס פרוחורנקובס, 2-0. אבל אין ספק שחילוף משמעותי עשה גילי לנדאו עם ההכנסה של יוסי גורדנה. משל כאן שער בצורה גאונית לפרוחורנקובס. קריית גת עכשיו רושמת ניצחון שני בליגת העל. מבט נוסף על שיתוף הפעולה בין גורדנה לפרוחורנקובס. קריית גת, גם אם היא עדיין לא משחקת במגרשה הביתי, עדיין מצליחה להציג יכולת טובה גם במגרש באשקלון. היא אוספת את הניצחון השני שלה בליגת העל. במהלך העונה סבלו חניכיו של גילי לנדאו מספר פעמים מטעויות שיפוט שהיו בסופו של דבר קריטיות מבחינתם. במחזור ה-13 אישר השופט איתן תבריזי את הבעיטה של אלני ברד על המשקוף כשער חוקי, למרות שניתן לראות בבירור בהילוך החוזר שהכדור לא עובר את הקו. בסיום אותו משחק ניצחה באר שבע 1-0. מהשער הזה קריית גת מקופחת. 2 מחזורים אחר כך בנתניה, התוצאה היא 0-0. בדקות הסיום יוחנן צ'יבוטרו, שופט המשחק, פוסל בטענת נבדל שער חוקי לחלוטין של קריית גת. אין ספק שגם הפעם מדובר בהחלטה לא מוצדקת. נקודות חשובות נגזלות מקריית גת. בואו נשמע מה היה לגילי לנדאו להגיד בנושא. אנחנו משתדלים לייצג עיר שלמה, עיר לא עשירה בלשון המעטה, בכבוד, ולתת להם קצת נחת. בשבועיים האחרונים זה לא נראה כל כך טוב, אבל מה לעשות שאני אופטימי, ואני מתעקש לראות אור בקצה המנהרה ולא מנהרה בקצה האור. על היום מה שראינו במגרש עצמו, על טעות השופטים, אני לא אספור כבשים, אבל אני אגיד 1000 פעם, שרה שרה שיר שמח. שרה שרה שיר שמח. תודה. שבוע לא שקט עבר על מכבי קריית גת. בני חסון, מחזיק תיק הספורט בעיר, וגם הבעלים של מינימרקט מצליח, החליט לנעול את החדר של המאמן גילי לנדאו. בני, אתה יודע אבל מה יגידו? שאתה מנהל את הקבוצה כמו שאתה מנהל חנות מכולת. מה רע במכולת שלי? תראה איך היא עובדת יפה, אין לי שום טענות ולאף אחד אין טענות. שיגידו מה שרוצים, אם המכולת מצליחה, כמו שאתם רואים, אז גם מכבי קריית גת תצליח כשנתחיל לעבוד שם. לא החליפו לו שום מנעול, בכלל לא היה לו אף פעם מפתחות, זה היה אצל מנהל הקבוצה, היה פותח לו, סוגר החדר, גילי פלש אליו לפני 3 חודשים.
מול כוחניות או ברוטליות התמודדתי באיפוק, ברוח ובשקט נפשי, ומבחינתי אני מסתכל אופטימי להמשך הליגה, אלוהים גדול. מכבי קריית גת זה קבוצה של דרווישים, אנשים פשוטים, גובה העיניים, גם המאמן בא בסגנון הזה. אז אני חושב שגילי לנדאו, לדעתי, הוא צריך להמשיך עד הסוף. אני לא צריך להתנהג אליו ככה, אבל לפי מה שנראה לי הוא נכשל, הוא צריך ללכת. ניצחון אחד קטן ותראה שלא מעניין את אף אחד איפה החדר שלו. אז אחרי פרשת הדלת והמנעול, מכבי קריית גת אירחה את עירוני ראשון לציון כשהיא מחפשת לברוח קצת מהצרות. בדקה הרביעית ניר חזות הגביע, וסטניסלב דוברובין המשיך פנימה 1-0. תומר אליהו לא מבחין בדוברובין, שנוגח את השער הרביעי שלו העונה. ראשון לציון שהגיע אחרי ההפסד למכבי חיפה ניסתה לחזור למשחק, אבל ראתה מתפרצת מהסרטים של קריית גת. יוסי גורדנה, כבר לא ילד, דהר על המגרש והשאיר לניר חזות. חזות התקדם והחזיר לגורדנה. 2-0 בדקה ה-35, בישול שני של חזות, ושער ליגה רביעי העונה גם לגורדנה. בדקה ה-61 אורי יהודאי, אולי מצעירי הדור הבא בראשון לציון, הקפיץ לקונסטנטין ויז'וניק 2-1. ההגנה של קריית גת מסתכלת על יהודאי, שמצידו מסתכל על ויז'וניק. ראשון לציון אולי חוזרת. לפני הסיום האורחים חיפשו שוויון, אבל מצאו משהו אחר. קרב התרנגולין בין מושיקו בן סעדון לויטלי קומרניצקי הסתיים בכרטיס אדום לשחקן מראשון לציון. הכדור לא נמצא באזור, לא ברור מי השם, קומרניצקי או בן סעדון. מה שכן ברור שראשון לציון מאבדת את מספר 10 שלה ונשארת ב10 שחקנים. בסיום 2-1 לקריית גת, שמחזיר קצת את החיוך לפנים של לנדאו. מה שמבדיל בין ספורטאי איכותי לספורטאי רדוד זה היכולת שלו להתעלם מתנאי סביבה לא טובים. שבוע סביבת העבודה לא הייתה טובה, לכן אני מצדיע לשחקנים שלי שהתנתקו מהכל והוכיחו יכולת תפקודית בלחץ. במחזור ה-22 יצא קריית גת למשחק חוץ קשה מאוד בבלומפילד מול מכבי תל אביב, שנמצאת בתקופה איומה עם 5 הפסדים רצופים, במהלכם כבשה שער אחד בלבד. ההזדמנות הראשונה הייתה של פרנס הורבט בדקה השנייה, וכעבור 4 דקות קריית גת כמעט מצליחה לכבוש. יוסי גורדנה עם בעיטה חופשית שנעדפת יפה מאוד על ידי לירן שטראובר. קריית גת משחקת ללא רגשי נחיתות, ולעיתים היא אפילו נועזת יתר על המידה. בדקה 29 היא מאבדת בכרטיס אדום את ניר חזות שפוגע באלי ביטון. ניר חזות שחקן בית, פתח את העונה בביתר ירושלים, חזר לקריית גת וכאן הוא מאבד את העשתונות ומשאיר את חבריו עם שחקן אחד פחות. קריית גת מקווה שהניצחון על ראשון לציון במחזור הקודם יוציא אותה לדרך חדשה, אבל בינתיים בדקה 42 הורבט לוקח את הבעיטה השנייה שלו במשחק. ההכנה של דודו אברהם, הורבט מתעופף יפה, אבל מזרחי שוער טוב. במחצית השנייה אורן זייתוני מנסה מרחוק להפתיע את יניב מזרחי, שבינתיים שומר על שער נקי. כדור קרן לזכות מכבי תל אביב בדקה ה-64, ועוד התעופפות מרשימה מאוד של מזרחי, הפעם מהנגיחה של ברוך דגו. אבי נימני בלבוש אזרחי, הוא הורחק שבועיים קודם לכן בדרבי מול הפועל תל אביב. בלעדיו, זה די ידוע, מכבי תל אביב מתקשה. קריית גת שיחקה עם אמביציה גדולה אחרי שהוצאה מטופס הטוטו. המשחק הזה היה אמור להיות קל לניחוש. כאן לשחקנים של לנדאו יש הרבה מה להוכיח. אלי ביטון במחצית השנייה כמעט מוצא את הפינה הפנויה בשער של מזרחי, אבל חור בהגנה של מכבי תל אביב כמעט עולה לה בשער. התקפה מתפרצת של קריית גת, ואסיף בן ישי מקבל כדור טוב מקיפיאני, אבל נכשל ברגע האמת. הפנים של גדי ברומר אומרות הכל. מכבי תל אביב לא מצליחה לנצל את היתרון המספרי מול קריית גת, אחת המועמדות הגדולות לירידה אל הליגה הלאומית. עוד כדור של ביטון, אבל בסיום נקודה אחת לכל קבוצה, 0-0. ניר לוין יורד מאוכזב לחדר הלבשה. קריית גת מרוצה מהתוצאה.
השיפור הבולט ביכולת של ווליד בדיר הוא אחת הסיבות שבגללן מכבי חיפה ממשיכה להוביל את הליגה שלנו, ואחרי 5 ניצחונות רצופים אברהם גרנט והקהל בחיפה מקווים לעוד ניצחון בדרך לעוד אליפות. המשימה הערב 3 נקודות מול קריית גת של גילי לנדאו. המשימה הזו לא נראית קשה, אבל גם מכבי תל אביב חשבה כך ונתקלה ביום גדול של יניב מזרחי. קריית גת מקווה לעוד נקודה, חיפה רוצה לדרוס אותה. גורדנה מאבד את הכדור. עכשיו קטן נשלח קדימה. מסירה, ספק מסירה, ספק בעיטה לעבר השער, ולא נכנס. יניב מזרחי בשערה של קריית גת, החליף את רפי כהן. חיפה הכובשת המצטיינת עם כמעט 2 שערים בממוצע למשחק. יש תופעה עונה שיש שחקנים ששיחקו בליגה השלישית בעונה שעברה והצליחו לעבור השנה ולשחק בליגה הראשונה. תומר אזולאי בבית"ר ירושלים, סבק בראשון לציון, שיחקו באשקלון. יניב מזרחי הוא דוגמה נוספת, הוא שיחק בהפועל טייבה בשנה שעברה. בזמנו הוא גדל בראשון לציון, לא קיבל את ההזדמנות שלו בליגה הראשונה, ובסופו של דבר הוא משחק כאן בקריית גת. בן 24 מזרחי. אוסטובסקי עם הכדור, נותן אותו לפרליה, שוטאוטס, רוצה לשלוח את ניק גביני ולקוקושווילי, והשופט שורק לעבירה שלי גביני. כדור של חזות כעת. יש כאן עבירה עליו וכדור חופשי בזכות מכבי קריית גת בטריטוריה של חיפה. זה ווליד בדיר שמכניס את הרגל החזקה שלו. דודו עוואט צועק לשחקנים שלו צא. אף אחד לא יוצא. דודו עוואט רוצה לקבל מרווח גדול יותר ב-16. שמע, הוא כמעט מקבל גול, הוא מקבל גול! הוא פשוט סופג שער מבעיטה של אלקובי. צא הוא צועק. נכנס הכדור. זאת אומרת, הכדור לא רצה לצאת, הכדור רצה להיכנס. מכבי קריית גת מובילה כאן 1-0. פשוט מדהים. וזה לא הראשון שהוואט חוטף בכדור ישיר. מישהו שם מרים את הרגל, לא מעט לבדוק, אולי זה גורדנה שמנסה להגיע לכדור, אז גורדנה לא מגיע, הוואט חושב שהכדור הולך החוצה. הוא סופג פשוט שער. השער הוא שער מדהים, אבל אפשר לראות מה קורה כאן. הוואט צעק צא משום שהוא רצה שאריק בנאדו והקו האחורי שלו יעמוד על קו ה-16. הכדור שהוא קיבל, גורדנה מפריע לו, אבל ללא ספק הוא איבד כאן את הריכוז לשנייה, גם בצעקה שלו, והוא היה, זה כמובן שער שהוא היה חייב למנוע אותו. אז הנה עכשיו, מצד שני, מזרחי עוצר בעיטה של יניב קטן, או בדיר, ומכבי חיפה בפיגור של 0-1, וזו כבר אופרה אחרת לגמרי. ברוך חזות, עטיה, רון כהן נבלם, ועבירה. שהוא לא צועק לשחקנים צא עכשיו. צריך להמשיך לשחק רגיל יורם וגם להגיד צא, לא לאבד את הביטחון, וזה קשה מאוד כאשר אתה שוער ואתה סופג שער כתוצאה מטעות שלך. לא מתאים לדודו עוואט האמת, למרות שאמרנו כבר שהוא ספג כאלה, לא מתאים. זה שער ששוער לא צריך לספוג. גם עכשיו אפשר לראות שז'וטאוטה של השחקן האחרון והוא עומד עמוק מדי. השחקנים צריכים לצאת... שמע, גם זה כמעט נכנס. לא יאומן. לא יאומן. מה תגיד על זה? כי הכדור נופל בינו ובין ההגנה. מה זה נופל? הכדור נופל, איפה צריך ליפול? אימברום עולה שם לנגוח. אימברום נוגח את הכדור ודודו עוואט שומט את הכדור, ועל זה דיברתי, הוא איבד את הביטחון שלו. בורים מנסה להשיג את הכדור הזה. וגם משיג אותו, מתחיל לרוץ עם אוסטובסקי, אוסטובסקי ראשון.
חיפה עם מאזן כמעט מושלם כאן בקריית אליעזר. עכשיו קטן נשלח קדימה. קייסי מכניס את הכדור, זה מסוכן! מזרחי יוצא עוד פעם אחת ומצליח להדוף את זה. אחד מאותם כדורים שדיברנו עליהם קודם, הכדורים הקופצים האלה בתוך הרחבה שמקשים על כל שוער את החיים. עכשיו בנאדו יוצא טוב מאוד, זה לוקח את הכדור, נותן אותו ליניב קטן. וקטן לא מרוכז. הנה ההזדמנות של מכבי חיפה. אלה הכדורים הקשים, כדור מצוין של קייסי. יניב מזרחי הלך עם הרגל, הוא לא הלך נכון, אבל בסופו של דבר הקבוצה נחלצה מהמצב. אבל תראה, מי שצריך לעשות עבודה פה זה גורדנה. גורדנה חייב לעצר את צעדיו של קייסי, משום שאם הוא לא יעצר הוא יגיע כל הזמן לבד, משום שבן סעדון צריך לשים עין על קטן, וזה התפקיד של גורדנה. הנה הזדמנות עכשיו לחזות, יכול להיכנס את זה לרחבה, עובר את אוסטרובסקי ושער! 2-0, לא יאומן! קריית גת 2, מכבי חיפה 0. איפה אוסטרובסקי? אוסטרובסקי לא שימן את הרגליים, הוא לא מצליח לרוץ. תראו כמה זה לאט, ומכבי חיפה סופגת עוד אחד. זהו מיקי עטיה, המגן עטיה. פשוט מדהים, יורם. לא יאומן, כן זה עטיה, הייתי בטוח שחזות לפי המהירות, אבל זה עטיה. תראו איפה שהוא משאיר את אוסטרובסקי, יורה את הכדור שמאלה ומעלה את קריית גת ל-2-0. עכשיו זו סנסציה. כאן ז'אנו מאבד את עטיה, ועטיה מקבל שטח אדיר, הוא עובר ללא שום שחקן, הוא עובר את אוסטרובסקי כאילו שלא קיים. כאן אפשר, זה מזכיר די את הכניסה של פישון בפרמה. כאן אוסטרובסקי כאילו לא קיים ומול הוואט 2-0, בהחלט תוצאה מדהימה. קייסי מסתבך, מפסיד את הכדור ונותן הזדמנות עכשיו להתפרצת. גורדנה שולח את דוברוביץ' שחיכה מאחורי כמה נבדל במצב יוצא מן הכלל. האם זה 3? דוברוביץ' מכין את הכדור לבעיטה, ואינברום בועט ברגל שמאל גבוה מעל השער ומחמיץ. תראה, ההצטרפות של אינברום הייתה מצוינת. עד עתה הוא קבע 3 שערים כבר במשחקים של קריית גת. אפשר לראות כאן דוברוביץ' כמה הוא מסוכן, הוא מושך 2 שחקני הגנה, וברגע שאתה מושך את 2 הבלמים תמיד יהיה חום במרכז המגרש, כאשר הקבוצה עם הפנים לשער שלה עם שחקני הגנה. הזדמנות טובה לקריית גת שיכל לתרגם אותה לפחות להצלה של הוואט. ההזדמנות הזו נולדה מהשתעשעות מיותרת וביטחון מופרז של אדורם קייסי. הנה עכשיו בדיר במצב בעיטה, עצירה מצוינת, פרליה עוד אחד, וזאת תהיה קרן לזכות מכבי חיפה. יורם, חיפה עושה נכון, יש 2 אפשרויות להצליח לפרוץ את הבוקר הזה, לאיים מרחוק. גם בדיר וגם פרליה יש להם את היכולות לבעוט מרחוק. כאן בדיר עשה נכון, עצירה טובה מאוד של יניב מזרחי. כדור קרן שאיבד עכשיו ג'ובאני רוסו. 2 הבלמים נכנסים לעמדת נגיחה, אף אחד מהם לא מגיע. מאחור מצטרף פרליה, לא טוב הכדור שלו. פרליה עושה את העבירה על קוקושווילי, ויהיה כרטיס צהוב לננה פרליה על העבירה הזו. הנה כאן עבירה ברורה של פרליה בתפיסת החולצה, לא משאיר לשופט שום ברירה. הנה עוד הזדמנות עכשיו, זה 3-0, זה 3-0, ועכשיו זה חזות. פשוט לא יאומן, פשוט לא יאומן. מכבי חיפה קורסת, מכבי קריית גת מובילה 3-0 בתוך 31 דקות וחצי. זה פשוט משהו שלא בעולם הכדורגל. אבל אני זוכר שמכבי חיפה, נדמה לי בעונה של גיורא שפיגל, הגיעה לכאן והייתה בפיגור 3-0 מול בית"ר תל אביב. בסופו של דבר זה נגמר 3-2 לבית"ר תל אביב. כאן אפשר לראות טעות קשה, גם של ז'אנו בסגירה אלכסונית. אפשר לראות כאן את בנאדו מפספס את הכדור. כאן ז'אנו מאבד את הבן אדם שלו, וכאן חזות, כמו שחקן גדול, ראש למעלה, רואה את דודו הוואט, יש לו את כל הפינה הקרובה, הרחוקה, מחליט על הפינה הקרובה. שער מצוין מבחינת קריית גת. 3-0 יורם, קשה ביותר לחזור. פעם ראשונה שחיפה סופגת 3 שערים השנה, וזה קורה לה בבית
וזה קורה לה נגד האחרונה בטבלה, וזה עדיין לא נגמר. זה עדיין לא גמור. זה לא סינדרלה, זו הבת של סינדרלה שמשחקת פה. יש פה עבירה על דוברובין, האיש שנגח את הכדור המצוין הזה שהגיע שם לחזות בדרך לשער. אנחנו פשוט מתקשים להקל את זה. גם הקהל של חיפה שממשיך לצעוק עכשיו לעבר השחקנים ולעבר הספסל. אפשר להבין את הכעס שלהם. עוד כדור חופשי. תשמע, אלקובי אומר, אם זה הולך היום, אולי מ-40 מטר גם כדור כזה ייכנס. הוא כבר התחיל להסתלבט. רוסטובסקי מרגיש די רע, האמת. עכשיו אפשר להבין. יש לו חלק לא קטן מה שקרה כאן היום. גם רוסטובסקי וגם בנאדו מרגישים לא טוב, ואתה יכול לראות שכל פעם אחד משניהם יוצא להתקפה. הנה הכדור הזה של אוקרליה שעובר על ליד השער. על ליד השער, זה לא מספיק? אפשר לראות. מצב מצוין, אוקרליה עשה הכל נכון, לפינה רחוקה, הכדור טיפה חומק מהקורה, ואלה הימים הללו שהכל הולך קשה, כאשר פתיחת המשחק עם שער מחצי מגרש היא הדבר שהפך למכבי חיפה את כל המשחק הזה, וככל שהדקות יתקדמו להם, ככה יהיה הרבה יותר קשה לחיפה לחזור למשחק הזה. הנה הזדמנות עכשיו לחזות בצד שמאל. מול בנאדו. בני חיפה פשוט... איבדו את הביטחון, יורה. מאוד קשה לצבור ניסיון, מאוד קל לאבד אותו, וחיפה מאבדת אותו מהר מאוד, ואתה לא רואה שום שחקן שלוקח את הקבוצה הזאת על הכתפיים ומנסה לשנות את הדברים. בוא נדבר דווקא על הספסל של קריית גת, כי לא דיברנו עליו בכלל. נמצאו שם את שמעון פחימה, את ניר שיקווה, את אסיף בן ישי, את אלון מאיה, את ג'ורג'י קיפיאני הגרוזי, את תומר עיני ואת משה סבג. עמיתי חננקוס פצוע. הנה הזדמנות עכשיו, ויציאה גדולה של השוער מול וליד בדיר. זה מצב של שער לבדיר, ויניב מזרחי שהצטיין נגד מכבי תל אביב מראה גם עכשיו שהוא שוער טוב. לוקושווילי מאחורי הכדור, הוא השחקן הרחוק ביותר מהכדור, והוא יכול לבעוט ברגל שמאל. גורדנה אולי יכין לו את הכדור הזה. חייב, כי זה בעיטה לא ישירה. תרגיל לא עבד, אבל אולי הוא יעבוד עכשיו. כדור של גורדנה עובר ליד השער ויוצא החוצה. תראו כמה לא מסודרת וכמה לא בטוחה ההגנה של מכבי חיפה. שוב מאפשרים לשחקן מקריית גת להגיע לעמדת בעיטה. זה כיוון טוב מאוד לאדורם קייסי. קייסי שולח את רלי על הפינה יחד עם מטיה. עכשיו ז'וטאוטס. בדיר כעת. רוסה בועט והכדור חומק החוצה. כאן משחק מסוכן והכדור יהיה של מכבי קריית גת מהדשא. כאן הרמת הרגל הגבוהה הזו של בנאדו. בעיטה לא ישירה, קריית גת לא תוכל לנסות ולכבוש מה-40 מטר האלה. מוכן לבעוט את הכדור אדריאן גמן, השחקן הרומני. כדור טוב, והכדור הזה חומק ולא נכנס בגורדנה. אתה מאמין? תשמע, זו החמצה מדהימה ולא היה... אני לא זוכר שראיתי דגל. תראה, לא היה דגל, לא היה נבדל. פשוט הזדמנות יוצאת דופן לקריית גת, איך הם לא הפקיעו כאן שער. פשוט צריך לראות את זה בהילוך חוזר ולנסות להבין מה קרה פה, אבל מבחינת מכבי חיפה
פשוט לא במשחק, יורם. הנה הכדור בחוץ, בוא נראה בהילוך חוזר, בוא נראה מה קרה. פה אין נבדל, פה אין נבדל בכדור המהיר הזה. זה בסדר גמור, וברגע שיש זה בסדר גמור, זה פשוט צריך להיות גול אם הכדור נכנס. יש שחקן בנבדל בזמן הבעיטה לשער, אבל הוא בנבדל פסיבי. אם הכדור הזה היה נכנס, זהו שער חוקי לגמרי. פשוט מדהים, החמצה יוצאת דופן של גורדנה מול שער חשוף. הוא כנראה לא האמין שזה כל כך קל. כאן דוברובין בעבודה נהדרת, הוא יודע שמהזווית הזו הוא לא יכול להפקיע, מוריד את הכדור ברוחב. בהחלט הזדמנות יוצאת דופן. פחות מ-20 דקות לסיום המשחק. רובין נוגח יפה מאוד, גורדנה שולח את זה לצד שני. הנה עכשיו עטיה, גורדנה כבר בצד שמאל, הכדור פנימה לדוברובין מול השער, ודודו עוואט מציל את חיפה מהרביעי. התקפה מצוינת של קריית גת, אין פה נבדל. אוסטרובסקי מגיע בכבדות רבה מאוד כדי לנסות ולבלום, לא מצליח, למזלו עוואט נמצא שם וסוגר טוב מאוד את הפינה. מחזיר לו מסירה, אבל שניים סוגרים את קייסי, והכדור יוצא לקרן בסופו של דבר. יום, השנה ראינו מהפך של מנצ'סטר יונייטד מ-3-0 ל-5-3 מול טוטנהאם במחצית אחת, אבל יכלת לראות מיד את השינוי. גם במהלך ה-3-0 היא שיחקה טוב. כאן חיפה עדיין לא הגיעה למגרש, אנחנו מדברים רבע שעה מסוף המשחק, בהחלט מאוחר מדי. עדיין מצב מסוכן, רוסו עם עוד כדור אחד לרחבה. הרבה ירוקים נמצאים פה, אבל גם השוער מזרחי. ז'אנו כעת מעדיף ללכת על הדשא לז'וטאוטס. רוסו מחכה, כמה זמן יכול לחכות. ושים לב עכשיו 4 על 2, והכדור נשלח קדימה לעבר חזות מול עוואט, עוואט יוצא, והכדור הזה נכנס, 4-0! הללויה, קריית גת! איזו מתפרצת! חיפה נשארת עם המכנסיים על הברכיים במכבי קריית גת, במתפרצת גדולה וסיום נהדר של חזות בשער השני שלו היום. באיזה קור רוח הוא עושה את זה. תראה איך דוברובין וחזות נמצאים לבד לחלוטין בחצי המגרש, יורם. כאן כשהוא מגיע, עוואט רחוק מהשער עם הפלש, עם רגל שמאל, כמו גדול הוא גומר את זה. איך אמרת, הללויה, שים לב, הוא רואה את עוואט מחוץ לשער, הוא יודע שצ'יפ מעליו גומר את הסיפור, הרבה מאוד ביטחון, שער נהדר. ואמרתי לאורך כל המשחק שכפי שחיפה משחקת היא מפקירה לחלוטין, היא מסוגלת לספוג את הרביעי, ואכן עכשיו זו קריסה מוחלטת. מסירה גדולה של מיקי עטיה שהתכבד היום בכיבוש של שער, עכשיו גם אסיסט גדול שלו, וחזות מעלה את קריית גת ל-4-0. הנה השריקה לסיום המשחק. זה החל בדקה ה-11 עם אלקובי, זה הסתיים בדקה ה-76 עם חזות שכבש 2, באמצע היה גם מיקי עטיה, ובסך הכל הערב הגדול ביותר בתולדותיה של מכבי קריית גת היה כאן בקריית אליעזר. 4-0 על הטוענת לתואר, 4-0. איזו השפלה למכבי חיפה. שאננות, תיזהרו. להיזהר. מצטער, בוא נדבר אחרי המשחק. תן לי להתרכז במשחק. כדור חופשי בזכות מכבי קריית גת בטריטוריה של חיפה. שמע, הוא כמעט מקבל גול, הוא מקבל גול! הכדור לא רצה לצאת, הכדור רצה להיכנס! הנה הזדמנות עכשיו לחזות, יכול להיכנס את זה לרחבה, עובר את אוסטרובסקי ושער!
עוד הזדמנות עכשיו ל-3-0, זה 3-0, ועכשיו זה חזות. שלושה שערים ב-30 דקות. מי חשב על זה בכלל? כדור טוב, והכדור הזה חומק ולא נכנס בגורדנה. והכדור נשלח קדימה לעבר חזות מול הוואט, הוואט יוצא והכדור הזה נכנס ו-0! הללויה, קריית גת! איזו מתפרצת! מי פילל שנעשה תוצאה כזו גדולה בחיפה. חלומות הכי ורודים, לא ציפינו לניצחון כזה. אני מאוד מקווה שהניצחון היום יגביר את תחושות הביטחון שהמשימה היא אפשרית ועדיין אפשר להישאר בליגה. כבר יותר משבועיים מתבצרים עשרות מתושבי קריית גת בתוך מפעל בגיר בעקבות הכוונה לפטר את מרביתם. מצב הרוח היה קשה עד יום שבת. שביתה זה דבר אחד, מכבי קריית גת זה כבר סיפור אחר. היום הגיעו חלק משחקני הבית של הקבוצה לבקר את השובתים, והופתעו לגלות מה ניצחון אחד עושה לאנשים עם מצוקות קיומיות לא פשוטות. ידעתי שהיה משחק, אז הבאתי להם טלוויזיה. מושי קומדה יודע, הבאתי את הטלוויזיה לפה, נכון? תברכו ואני מקווה שתעלו, תתקדמו הלאה. כמה אתם היום? 16 נקודות? קדימה. פעם אחרונה שהיינו במפעל בגיר זה שבאנו לפה עם הקבוצה לאכול ארוחת צהריים בליגה א' לפני משהו כמו 8-10 שנים. מרגש, אתה רואה אנשים מבוגרים, מבוגרות, אנשים צעירים וכולם מכירים וטובת הקבוצה חשובה להם ושמחים בשמחתנו. והכדור הזה נכנס! ו-0! הללויה, קריית גת! אלא שעם החיוכים יגיע גם העצב. רחובות העיר היו היום ריקים מאדם. תושבים הלכו להלוויית אבי חזן שנהרג בפיגוע ביום שבת בירושלים, בדיוק באותו זמן שמכבי קריית גת הביסה את מכבי חיפה. פשוט לא יאומן, מכבי קריית גת מובילה 3-0 בתוך 31 דקות וחצי. המצב הביטחוני גורם לכל השמחות להתבטל לצערנו הרב. תראה את האנשים, תסתכל את הפרצופים של האנשים. כל אחד אין לו פרצוף אפילו לחייך. ולפחות את השמחה הזאת של מכבי, לפחות יש לנו את זה. אחרי הדבר כזה מה שעשינו בחיפה, לרמוס את מכבי חיפה, אימפריה, הונדה, סנסציה. חצי בשידור חי, זה היה מחצית אחת, אבל היה פיצוי על כל העונה. אנחנו למעלה מחודש וחצי, לצערי, קריית גת בכותרות הלא כל כך חיוביות, הכל בגלל האבטלה, בגלל כל מה שקורה כאן. ואני מקווה שהניצחון הזה הביא קצת שמחה לכל אותם אנשים ולעיר בכלל. במחזור ה-24 מארחת מכבי קריית גת את מכבי נתניה המדרדרת עם 2 נקודות בלבד ב5 משחקים. קריית גת שמחה לארח משחק במגרשה הביתי בקריית גת. היא נמצאת בעיצומו של מסע התאוששות מרשים, למרות שבדקה 20 ההגנה של קריית גת חולמת. זה מאפשר לצחי אילוז לקבוע 1-0 לנתניה. הבישול שייך לגיא צרפתי. נתניה חסרה במשחק הזה את רוסלן לוברסקי, אורי אוזן וטל חן. אילוז בעקבות זאת מקבל הזדמנות לפתוח בהרכב, ובנתניה לא מתחרטים על כך. קריית גת מנסה להתאושש מהמכה הזו. היא יוצאת להתקפה עם אלון מאיה ששולח קדימה את מושיקו בן צעדון, המגן הימני הוותיק של קריית גת, והוא מוצא את ניר חזות שבועט חזק, אבל מרטין פשקו, שוער לשעבר של קריית גת, הצליח להתעופף ולהדוף. קריית גת לאט לאט מנסה ליטול את השליטה לידיים שלה. עופר אלקובי בכדור ארוך מוצא את ניר חזות. מיקי עטיה מגביע את הכדור לתוך הרחבה וסטניסלב דוברובין נוגח, אבל שוב מרטין פשקו מצליח למנוע את השער.
עוד התקפה של קריית גת, שוב עם ניר חזות שמרים את הראש ורואה את אלון מאיה. מאיה מגיע לפני פשקו, שהפעם שוגה בגדול, ומאפשר לאלון מאיה לקבוע 1-1 בדקה 43. קריית גת חוזרת למשחק, עכשיו הכל פתוח. הרבה מחמאות צריך לתת לקריית גת על כך שלמרות שהיא עלתה אל ליגת העל, היא דאגה לשמור על הסגל הקיים, הסגל שהיווה אותה במשך תקופה ארוכה בליגה הלאומית. שחקנים כמו ניר חזות, מושיקו בן צעדון, עופר אלקובי, גוצ'ה קוקושווילי ואסיף בן ישי מופיעים עם הקבוצה גם בליגת המשנה, והם מצליחים בינתיים לא רע במשחק הזה מול נתניה. יתרון ראשון במשחק הזה לקריית גת, שער יפהפה של דוברובין שמסיים כמלך השערים העונה של קריית גת עם 9 כיבושים. בן צעדון הוא מלך המבשלים של קריית גת עם 6 בישולים. הצמד הזה עוזר לקריית גת לעלות 2-1. ראית תצוגת השיא של השבוע קודם לכן בקריית אליעזר. רק קריית גת שגם אם היא תרד ליגה בסופו של דבר, היא תילחם עד הרגע האחרון. ובמקרה הזה גם יניב מזרחי שותף למלחמה. בעיטה של רביד גזל, מזרחי עוצר את זה. קריית גת רוצה שער נוסף, ודוברובין מכין כדור על מגש לאלון כהן מ8 מטר. כהן יודע שהוא חייב לכבוש מהמצב הזה, אבל הוא בועט את הכדור חזק אל הגוף של מרטין פצ'קו. ההפתעה הזו בסופו של דבר לא שינתה את התוצאה. קריית גת מנצחת את מכבי נתניה 2-1. היא נשארת במקום האחרון בטבלה, אבל הפער מחוף המבטחים יורד כעת ל5 נקודות בלבד. נתניה רק עם 2 נקודות ב6 משחקיה האחרונים. עם 3 ניצחונות רצופים בליגה ובגביע, מאמינים בקריית גת כי ניצחון היום יקרב אותם לעונה נוספת בליגת העל. ראשון לציון שהתחילה את העונה בכל תרועה לא ניצחה בליגה מזה 1.5 חודשים, ושני המשחקים הבאים שלה מול קריית גת והפועל חיפה יקבעו לאן מועדות פניה בסוף העונה. קוקושווילי הצליח להטות את הולצמן על קובי, הצליח להטות את יהודאי, עכשיו לא את הולצמן שחוטף את הכדור, משאיר אותו מאחור. הולצמן בועט, כובש, לא הפעם יהודאי, הכדור לא מתלבש לו על הרגל, ועכשיו קריית גת יכולה לצאת קדימה. הנה ויז'וניק מעביר את הכדור עכשיו לחג'אג', מזרחי עודף והרחקה של קוקושווילי לקרן. עוד מצב טוב של ראשון ליד השער של יניב מזרחי. הנה הניסיון הזה של אלקובי. אליהו יוצא לעטיה, שומר לכדור בתוך המגרש. דוברובין לא מקבל את הכדור, אולי עכשיו בן צעדון יכניס את זה טוב. אל גורדנה עוצר בשמאל, בועט טוב אבל לא מספיק טוב אל הגוף של פיליפקו. עטיה, גורדנה, עכשיו מגיעה הצטרפות של בן צעדון, אבל בינתיים גורדנה לא רואה אותו, הוא משאיר את ההתקפה בצד שמאל עם עטיה. דוברובין עכשיו מנסה לברוח מסבק, דוברובין כמעט מצליח, פיליפקו לא מגיע, ובן צעדון לא כך מסיימים התקפה. ועכשיו תורה של ראשון עם אלברט לצאת קדימה ואולי לנצל את הדלילות הזו בעורף של קריית גת. מצב גדול של בן צעדון שינסה לבוא לידי ביטוי גם בהתקפה הזו. הנה הכדור מגיע אליו ודוברובין החוצה, לא להאמין. 2 מצבים ענקיים לקריית גת, אחד של בן צעדון, השני של דוברובין. קריית גת אם תרצה להישאר בליגה תהיה חייבת לנצל מצבים כאלו. הנה החילוף, וחיים אתה ממשיך. טוב, אז זה קורה. פרוחוננקובס נכנס אחרי היעדרות ארוכה מאוד, הוא נכנס במקום אלון מאיה. פרוחוננקובס ייכנס לצד הימני במקום יוסי גורדנה, וגורדנה ייכנס למקומו של מאיה. כדור הקרן של ראשון, מזרחי בהופעה טובה היום לוקח וממהר להוציא קדימה את פרוחורנקובס, ביחד איתו חזות. עכשיו פרוחורנקובס מול תומר אליהו, עד עכשיו עושה עבודה טובה אליהו, אבל עכשיו הוא לא מצליח לעצור את המסירה הזו של פרוחורנקובס אל חזות, בחזרה אל פרוחורנקובס שמבקיד את השער, ועכשיו זה נכנס פנימה. סטניסלב דוברובין 1-0 לקריית גת. החלוץ הרוסי עושה את זה בפעם השישית העונה, שער כל כך יקר. אבל החילוף של המשחק, אנדרס פרוחורנקוב שנמצא כאן כ10 דקות, מחליף מסירות עם חזות ובועט כל כך חזק, וזה מאלץ את פיליפקו רק להדוף את הכדור. דוברובין במיקום טוב עם הגב אל השער,
פוגע כמו שצריך, 1-0. צריך לראות את המהלך הזה שוב, לראות אם פרוחננקובס לא היה בנבדל. רגע המסירה, אתם רואים... נבדל, רון. עכשיו הוא בנבדל ב-100%. כל טוב עובר את גורדנה. הנה בנאמי. זהו וולצמן עם ההטיה. עכשיו בנאמי, יש לו רגל שמאלית טובה. שלב מנשה, פנימה! מתוך כל פקעת השחקנים הזו, גם המחליף של ראשון לציון נותן כאן את הטון. שלב מנשה עם השוויון המפתיע מבחינת המקומיים כאן. 1-1. הולצמן מעביר את זה טוב אל ויז'וניק, ועכשיו קומרניצקי יכול ללכת רחוק, בעבירה מאחור של בן סעדון. השחקן הזה משאיר את קריית גת ב10 השחקנים. הוא היה נמהר לטעמי עם העבירה הזו מכיוון שהסיוע הגיע מהצד. איטלי קומרניצקי עם פריצה טובה גורם כאן לקריית גת לאבד את המגן הימני שלה. סבג הולך טוב, אל פרוחורנקובס בשמאל, יורה! וואי, איזה שער ענק! אנדרס פרוחורנקובס! 2-1 לקריית גת ב10 שחקנים במאני טיים. איזה גול מדהים! גבירותיי ורבותיי, הוא חוזר בגדול אחרי חודשיים, אולי עם קילו 2 מיותרים, אבל עם טונות של חומר נפץ ברגל. אנדרס פרוחורנקובס נותן כאן מכת נוקאוט להגנה של ראשון לציון. כדור של סבג וטיל, טיל אדיר. פיליפקו יכול לקפוץ אבל אין לו שום סיכוי. 2-1 לקריית גת, סיום המשחק. גיבור היום אנדרס פרוחורנקובס שנכנס בדקה ה-53, פנה את השער של דוברובין ויצר את שער הניצחון המרהיב, ה-2-1 בדקה ה-89. קריית גת עם ניצחון שלישי ברציפות בליגה, ולפחות באופן זמני היא עוברת את ביתר בטבלה. אנדרס פרוחורנקובס ומכבי קריית גת הגיעו במחזור ה-27 לאצטדיון בלומפילד למפגש נוסף מול מכבי תל אביב, אחרי שהמשחק הראשון בין השתיים במגרש הזה הסתיים ב-0-0. אבי נימני יכול להקנות יתרון מוקדם למכבי תל אביב, אבל מול יניב מזרחי הוא לא מצליח להבקיע. יכולת מצוינת של מזרחי ששומר על קור רוח בשער. קריית גת עכשיו מצידה רוצה לעלות ליתרון ראשון. אפרים אינבום כמעט גורם התקף לב לניר לוין. מסוכנת מאוד קריית גת. גדי ברומר בצד השני הכין יופי של כדור לאבי נימני שנוגח ליד העמוד. אנדרס פרוחורנקובס עדיין מחלים מפציעה ולכן הוא לא יכול לשחק את כל 90 הדקות. הוא נכנס בדקה 46. אילי לנדאו מאמר כאן על כל הקופה, ובינתיים פרוחורנקובס הולך בהתקפה עם סטניסלב דוברובין שיוצא בחזרה את פרוחורנקובס. ביצוע מצוין של אנדרס פרוחורנקובס שמדהים כאן את האוהדים בבלומפילד. 1-0 לקריית גת, דקה אחת מכניסתו. אנדרס פרוחורנקובס עושה בית ספר לכל ההגנה של מכבי תל אביב. כדור כל כך חזק שטראובר לא יכול לעצור. 7 שערים תרם העונה פרוחורנקובס למכבי קריית גת, וזה ללא ספק מהיותר יפים. יכולתם גם לראות את אוהדי מכבי תל אביב מוחאים כפיים אחרי השער היפה הזה, וגם לאות הערכה וגם מתוך תסכול על כך שהקבוצה שלהם לא מצליחה בבית לגבור על קריית גת, גם אחרי הבעיטה הזו של אבי נימני אל משקוף השער. קריית גת חולמת כאן על ניצחון שיקטין את הפער מהמקום העשירי ל2 נקודות בלבד, אבל בדקה ה-89 מפח נפש לעולה החדשה כשרובן עובד שעלה קודם לכן כמחליף חוטף את הכדור מבקנין ומסדר את השער הזה לרודריגו גולדברג שכובש 1-1. טעות אומללה של קובי וקנין הצעיר שלא מצליח להרחיק את הכדור. רובן עובד, הכישרון הגדול של מכבי תל אביב, מנסה לכבוש בעצמו. מזרחי עודף את זה אל גולדברג והצ'יליאני כובש שער חשוב למכבי תל אביב. זוהי גם תוצאת הסיום. קריית גת שומטת ניצחון בבלומפילד, אבל מי היה מאמין עד לפני מספר מחזורים שהיא תרד כל כך מאוכזבת מכך שהיא השיגה נקודה אחת בחוץ מול מכבי תל אביב. תנצחו היום? 2-1. למי?
מה זה, למי? חיפה תיקו עם ראשון. עכו 1-1. מעניין אותך? תודה לכולם. אנחנו נדבר אחרי הניצחון. אוקיי? חבר'ה, המאמן מבקש שסיימתם. כשעלינו ליגה אמרתי לך אנחנו קבוצה של דרווישים, אנחנו עוד מעלה. אתה זוכר? אתה זוכר מה אני אומר לך? היום אנחנו מנצחים. רק למסגרת, זה גול, לירן כבר נפל. אני מקווה שאנחנו נכבוש ראשון ולא הם, ואז אנחנו נסגר קצת. צריך לשמור על התוצאה, ואנחנו מתקרבים. זה יקרה. עוד 4 דקות זה יקרה. יוצא מספר 11, אלון כהן, מספר 6, קובי מאמני. יש לנו עוד 3 דקות לחגוג, ואני מקווה שלא נקבל גולים עכשיו הזדמנות. אני עומד למות. הסתכלתי על השעון, היה דקה 89, ואמרתי, הנה, המשחק עומד להסתיים. ואז היה איזושהי טעות בהגנה. יכולים לשמור 2 דקות? אל תעשה מזה טרגדיה בחייך. זה היופי בכדורגל. משחקים עד הסוף, פעם נהנים מהגול בדקה האחרונה, ופעם נמצאים בצד המאוכזב. אנחנו מאוכזבים, בהחלט לא מתוסכלים. אני מתעקש גם מהמשחק הזה לקחת את הדברים הטובים. את הפריבילגיה להיות מאוכזבים. לגילי לנדאו לקחו השנה כבר את החדר ואת המקלחת, אבל אף אחד לא לקח ממנו את החיוך ואת האופטימיות, ויחד עם אלה קריית גת מתקרבת אל הקו האדום. כשגיא לוי פתח את העונה, היו בסגל שלו תורג'מן, זייתוני, בן שמעון, עוואט וטלקר. היום הוא ינסה לשרוד כשברכב הראשון שלו אורי פרי ודיב בושנקה. קרן של גורדנה,
ילשב עם הרחקה אחת, גורדנה ינסה לעשות את זה יותר טוב הפעם. פרו יוצא, אבל דוברובין מגיע לפניו ונוגח את הכדור החוצה. מאז דוברובין הגיע לקריית גת, 15 משחקי ליגה, 6 שערי ליגה, והשביעי כמעט עכשיו. והנה בא כדור לתוך הרחבה של הפועל חיפה, ילשב לא מצליח לארגן לעצמו מצב של ביתה, אבל זיו מוציא את הכדור ומוכשל מאחור על ידי אלקובי, ותהיה לנו ביתה חופשית להפועל חיפה כאשר אנחנו כבר מעבר לזמן. ילשב מסדר את השחקנים של הפועל חיפה גם הם בתוך החומה, ועכשיו הוא יוציא את הביתה. ילשב! והצירה מצוינת של השוער. עבר נעצר את החומה, אבל מזרחי מתעופף, עוצר את הכדור, והשופט אלון יפת שולח את השחקנים לחדרי הלבשה. טובי צריך למהר ולמסור כאשר זיו היה פנוי לגמרי, אבל טובי לא מהר, ועכשיו ילשב בן מרגי, גרייב הולך לאמצע וטובי יכול לכבוש, והכדור הולך החוצה. אין התקפות כל כך יפות, ובוודאי לא אצל הפועל חיפה של העונה, ועם התקפה כל כך יפה זה היה צריך להיגמר בשער, אבל תראו את ההחמצה הזאת של טובי מכמה? 7-8 מטר. סבג מחפש את בן סעדון ומקבל אותו בצד ימין, ובן סעדון רוצה את דוברובין. אלקיים מרחיק, שוב בן סעדון, שוב עם הכדור לאמצע, דוברובין עכשיו נוגח לעבר הפינה וזה נכנס! שער קריית גת! שימו לב, דוברובין מקבל את הכדור בפעם בניסיון השני מבן סעדון, ותראו איזה נגיחה יוצאת לו, ככה לא מי יודע מה, והשוער עד שהוא מגיע, עד שהוא קולט לאן הכדור הולך, זה פוגע בעמוד, מקדים אותו ונכנס פנימה. שער שביעי העונה של דוברובין, וקריית גת ביתרון 1-0 על הפועל חיפה. חנן קובס, עטיה מצוין, מקבל את הכדור, יכול גם לכבוש, עטיה חוצה. עוד התקפה טובה של קריית גת, עטיה הוא זה שמקבל את ההזדמנות לסגור עניין כבר 5 דקות לפני הסיום, אבל הוא בועט לרשת החיצונית. סבג עם כדור הקרב, עטיה שוב מקבל את זה מחוץ הרחבה ולוקח את הבעיטה. איזה שער! מגיע לו למיקי עטיה שיחגוג השבוע את יום הולדתו ה-21. הוא היה אחד השחקנים היותר טובים על המגרש, גם בצד ההגנתי ובדקות האחרונות גם בצד ההתקפי. היו לו כמה הזדמנויות, ועכשיו כאשר נותרו 3.5 דקות לסיום, עטיה מקבל את הכדור מחוץ הרחבה, מכין את המצב, עכשיו הוא לא חושב על מסירה, הוא הולך אל הפינה הגבוהה של ענן פרו וגומר את המשחק ומבטיח לקריית גת את 3 הנקודות. היינו כבדים עד לדקה 35, מהדקה 35 הפגענו כדורגל טוב, יעיל, הצלחנו 2-0, זה יכול להיות יותר, אבל מבחינתי מה שחשוב זה שלהמשיך להיות מרוכזים, זה שלבי הכרעה, אסור לנו לעשות טעויות, ודיר בלק אם נחטא בחטא היוהרה ובגבות לב. הכדור הגיע מהגובה, השתלטתי טוב, מ-20-25 מטר, ראיתי את השער, בעטתי, שמח שזה נכנס. אתה יודע מה זה בשחקן כדורגל, בועט 10 פעם לשער, לא נכנס, פעם אחת בועט, נכנס. במחזור הלפני האחרון הייתה אמורה קריית גת לארח במגרשה הביתי את יריבתה בתחתית בית"ר ירושלים, אבל בגלל הערכת המשטרה שהמגרש בקריית גת לא יוכל לאכלס את כל האוהדים שהגיעו מירושלים, אולצה קריית גת לשחק באשדוד. יוצאים לדרך לבן קריית גת נגד צהוב שחור בית"ר ירושלים, כאמור משחק הבית האחרון של קריית גת, והאצטדיון באשדוד בשליטה מלאה של הצהובים שחורים שהגיעו מירושלים. עטיה עובר יפה, בצד השני מחכה לכדור בן סעדון, בינתיים יש כאן שריקה לעבירה על עטיה.
נראה תנועה של מתחממים לא רחק מהספסל של קריית גת, חיים? כן, כנראה שגוצ'ה קוקושווילי לא ימשיך, יש לו בעיה בברך, גילי לנדאו מודאג. הוא מחמם את אלון מאיה ואלון כהן במקרה שהוא לא יוכל להמשיך. תודה חיים, בינתיים אנחנו עם בעיטה חופשית של קריית גת. אלקובי הוא זה שיקח את הכדור. שימו לב, עוד מעט נראה אותו בתוך הרחבה מספר 14, אינברום, שחקן גבה קומה שמנסה לתפוס עמדה, אבל הכדור הולך אל השער ולידיים של מלול. אינברום כבש נגד בית"ר ירושלים בניצחון הגדול של קריית גת בטדי בתחילת העונה. בינתיים טלסניקוב מכניס את חסן, וחסן מופל מאחור, או שמא נופל. שוב טני קורן מסתכל על הכוון, ואנחנו עדיין לא רואים מה הוא מחליט. הוא שולח את היד אל הכיס האחורי. אם יש כאן שריקה ויש כאן עבירה, צריך גם להיות כרטיס אדום, משום שהוא היה האחרון בדרך אל השער. בואו ונראה, הנה המסירה של טלסניקוב לחסן. חסן, אני גם לא חושב שהייתה כאן עבירה. לא הייתה עבירה, כך שזה לא משנה אם הוא האחרון או לא. בואו נראה שוב. וכמו שאנחנו אומרים שלא הייתה עבירה, מי זה? בן סעדון מקבל כרטיס אדום. החלטה לא טובה. איציק זוהר יכול עכשיו, לא פוגע. 9 דקות של משחק, ואיציק זוהר עם ניסיון ראשון לעבר השער של קריית גת. כאן במגרש הזה באשדוד הוא כבש צמד. קריית גת יוצאת מזה, וזהו חזות. זהו עטיה עכשיו, כאשר טלקר בעקבותיו. עטיה חותך לאמצע ומוצא את דוברובין. ודוברובין יש רק את פרוחננקוב, אז דוברובין הולך לבד אל השער, וגולן מלול כאילו הסיר לרגע את 32 שנותיו מעליו, מרחף באוויר ומצליח לחסום את הכדור הזה שהלך אל המסגרת. הופעה שביעית של גולן מלול במדי בית"ר ירושלים. במשחק הראשון הוא שמר על שער נקי, בששת האחרים הוא ספג 11, שזה די הרבה, אבל הצלה יפה מאוד עכשיו. שוב גולן מלול הולך לכדור, וזה נכנס פנימה! שער של קריית גת! רק החמאנו להגנה של ירושלים, והם נכנעים עכשיו לקריית גת שנמצאת ב10 שחקנים. 12 דקות, ותראו את ההלם על הספסל של בית"ר ירושלים, הלם גדול מאוד גם ביציעים, אבל אלי כהן הוא הראשון שמתעשת ומיד מעודד את החברים שלו. פרוחננקובס נכנס טוב, נגיעה שמטעה את גולן מלול, ומשם זה הולך לרשת, ופרוחננקובס עם שער הליגה השישי שלו, הרבה בעזרתו של גולן מלול, ויש לנו תוצאה מאוד מעניינת אחרי 13 דקות כאן באשדוד. כבר במצב הקודם אפשר היה לראות שקריית גת לא נבלת מהחיסרון המספרי שלה. דוברובין הגיע בעט מצוין, אבל בקרן הזאת שוב השגיאה של בית"ר ירושלים, זה קורה לה יותר מדי. אמסלם מצוין, הנה בא הכדור לאמצע, והכדור בתוך תיבת החמש. גמן לא לוקח שום סיכון ומרחיק את הכדור על הגג של השיקום כאן באשדוד. אחד הילדים מחר בבוקר יקבל את הכדור הזה למזכרת. אנחנו כבר עם כדור חדש ועם בעיטת קרן לזכותה של בית"ר ירושלים. יכול להיות שלמישהו לא יהיה מים חמים היום, רמי. האם לקריית גת יש כאן עוד בעיה עם מספר 4 שלה, גוגושווילי? לא רק גדר מפרידה בין הקהל לבין המגרש, גם כוחות רבים של משטרה ומשמר הגבול עושים כאן לכל אורך הגדר. יש גם הרבה מאוד מחסומים של משטרה מחוץ למגרש, בצמתים הקרובים לאצטדיון כאן באשדוד.
והנה בא כדור הקרן של איציק זוהר. קונובלוב נוגח. דני קורן מסמן לכל מי שרוצה לדעת שיד לא הייתה אל הכתף. עכשיו בוא נראה למה אלקובי כועס כל כך על קונובלוב. כן, על זה הוא רואה, הוא כועס. הנה עוד כדור קרן ועוד נגיחה של קונובלוב אחורנית. ודני קורן היה צריך לראות את הסתירה הזאת של קונובלוב ולהגיב בהתאם. אני מניח שזה עוד אחד מסוג המקרים שקורן לא ראה היום. זוהר הפעם עם קרן קצרה לטלסניקוב, מקבל בחזרה, יורה לעבר השער, וזה קרוב, ופרוחננקובס מתוך תיבת החמש, לא, יותר נכון זה דוברובין שמרחיק, הוא מנסה להרחיק שוב על הגב של טלקר, ושוב על הגב של טלקר, וזוהי עבירה, ושוב איציק זוהר ייגש כדי לבעוט כדור חופשי. לחץ גדול מאוד של בית"ר ירושלים בקריית גת, עושה שקיעה שהיא נלחצת יותר מדי אחורה, אבל כנראה שכרגע אין לה ברירה. הצד השמאלי של בית"ר ירושלים הרבה יותר פעלתן, וגילי לנדאו צריך לתת על זה את הדעת, אולי לשלוח עוד שחקן אחד לאגף הימני. קריית גת כרגע נמצאת במגננה, ובית"ר ירושלים קרובה להפקעה. בואו נראה שוב את האירוע הזה בין אלקובי לבין קונובלוב. אתה יודע מה, זה... הייתה סתירה, אבל גם הייתה קפיצה יפה. כן. בסדר, אוקיי. נעבור על זה. 1-0 לקריית גת אחרי 22 דקות של משחק, ואיציק זוהר פעם השנייה הערב מאותה עמדה. הפעם הוא עובר ושוב מחמיץ. ממש לאותו מקום כמו בפעם הקודמת. בעיטה הייתה טובה, עם רגש מעל החומה, אבל הסיבוב של הכדור לא היה מספיק, ואתה יודע מה, מזרחי גם היה מגיע לכדור הזה, נראה לי ככה. כן, הוא כיסה נכון את הפינה הרחוקה. הכדור הולך על דוברובין. ומשם אל גולן מלול, אם אני לא טועה, זו הנגיעה הראשונה של גולן מלול בכדור מאז ההשמטה שלו לתוך הרשת, מאז השער של קריית גת. גורדנה, פרוחננקובס, רק דוברובין ממתין באמצע, והוא גם כמעט מגיע לכדור הזה. טלקר מחזיר אחרונית, דוברובין נפלם, ויש לנו פנדל לקריית גת. איתן מזרחי היה האיש שהלך על דוברובין. דני קורן הפעם החלטי בצורה חד משמעית. אנחנו צריכים לראות את ההילוך החוזר. גולן מלול הוא השחקן היחידי של בית"ר שניגש. יש שם איזה מגע עם היד, אבל שוב אנחנו לא ממש, אתה יודע מה, יש כניסה אל הכדור שיכול להיות שגם הרגל בדרך. בוא נראה את זה שוב. אם אפשר לראות לא מהזווית הזאת אלא מהזווית שראינו קודם לכן, שימו לב, הולך אל הכדור, נדמה כאילו הוא דוחף אותו ביד, אבל אני לא יודע. אני לא סגור על זה, רמי. קריית גת בסך הכל עם הפנדל השני של העונה, גורדנה מול מלול, וזה 2-0 לקריית גת. גורדנה כובש את השער השני לקריית גת מול בית"ר ירושלים. ולהזכיר לכם, קריית גת ב10 שחקנים. עוד החלטה שאנחנו לא שמים את שתי הידיים שלנו עליה, אבל אין שום ספק לגבי הבעיטה של גורדנה. בסך הכל הפנדל השני שקריית גת מקבלת העונה, גם הפנדל הראשון היה כאן במגרש הזה, באותו משחק הפסד מול מכבי תל אביב, וגם אותו גורדנה כבש. 2-0 לקריית גת. חסן לוקח את הכדור, ויניב מזרחי מוציא את הכדור החוצה לקרן. בוא נדבר רגע על השער של השני של קריית גת. הפעולה היחידה אולי ב-20 הדקות האחרונות ההתקפית, פרוחננקוס מגביה כדור, הרחקה לא טובה של ההגנה של בית"ר ירושלים, ואז מזה נובע המצב של הפנדל. שנדור, טלסניקוב, אולי תבוא בעיטה על השער.
אמסלם, טלסניקוב, רוצה את אמסלם שוב, אמסלם חותך לאמצע, וכובש! 2-1! בית"ר ירושלים חוזרת בדיוק בזמן המתאים, בדקה האחרונה של תוספת הזמן. אמסלם עם שער הליגה השלישי של העונה, בתום התקפה יוצאת מן הכלל של בית"ר ירושלים במבצע אישי גדול מאוד של אמסלם. אמרנו רמי שבית"ר ירושלים משחקת נכון באגף השמאלי, בדקות האחרונות היא לא שיחקה טוב, אבל אפשר לראות כאן, ואחרי זה נדבר על השגיאה שקריית גת עשתה. אמסלם עשה כניסה מצוינת, משך לרגל ימין הפחות טובה שלו והבקיע שער מצוין, אבל אני ראיתי לפני זה שקריית גת משחקת בשמירה אישית. עטיה עבר משמאל לימין עם השחקן שלו, אלון כהן הלך עם זוהר מהאמצע ימינה, וזה דבר מאוד מאוד מסוכן בכדורגל מודרני לשחק שמירה אישית, ולכן קריית גת ספגה את השער הזה. שנדור, חסן, אינדרום איתו, חסן לאמצע, פאצ'ה, פנימה! 2-2! 3 דקות לקח לו לבית"ר ירושלים. פאצ'ה זורק גם את החולצה עם מספר 27 על היציע של אוהדי בית"ר, והצטרכו לעשות לו חולצה חדשה. ירושלים סוגרת פיגור של 2 שערים. פאצ'ה שכבש נגד קריית גת במשחק הראשון כובש גם עכשיו. חסן עושה את עבודת ההכנה ונותן לפאצ'ה כדור אל השפיץ של הרגל, ומשם זה הולך אל הרשת. השער הזה רשום כולו על מנור חסן, פעולה מצוינת שלו, הוא נכנס לעומק מצוין, השיג את אינבום במאוץ עם הכדור, אבל הכי חשוב, הטיימינג במסירה. כאן אפשר לראות, מרים את הראש, לא מחכה כמו חסן שאנחנו מכירים, אלא מוסר את הכדור בזמן ונכון, ופאצ'ה רק צריך לשים את הרגל כמו חלוץ. קונובלוב, טלקר, מריץ מצוין את קונובלוב, עכשיו צריך לבוא כדור הרוחב, והנה ההזדמנות של חסן, אבל גמן מקדים אותו, ועכשיו עטיה, גורדנה, עטיה הולך לבד, ועטיה יכול גם לבעוט לשער, והוא מקפיץ את הכדור מעל השער וזה נכנס! איזה שער של עטיה! אמרנו לבית"ר ירושלים לא לחגוג. 3-2 לקריית גת. עטיה עושה חצי מגרש וכובש. עד היום עטיה כבש פעמיים נגד שתי החיפאיות. שימו לב, הוא מקבל את הכדור על קו האמצע, חושב פרוחננקובס או דוברובין, דוברובין או פרוחננקובס, רואה את היציאה של גולן מלול, מקפיץ מעליו, שער נהדר של עטיה. 3-2 קריית גת. רמי, זה מדהים, כי זה פשוט לא מקרי. עטיה, אמרנו שבקריית גת צריכה הצטרפות, ההצטרפות באה מכיוון לא צפוי מעטיה, מעמדת המגן הימני, מעמדת ההגנה שלו, הוא הולך קדימה מצוין, מקבל את הכדור בתזמון מצוין מגורדנה, מרים את הראש, תראה איך הוא מרים את הראש, עובר את פפורו כאילו הוא לא נמצא, מחפש למי למסור, רואה שאין לו אף אחד, ואז הוא מרגיש את גולן מלול מחוץ לשער, מקפיץ מעליו את הכדור באומנות. שער נפלא, וזה פעם שנייה שהוא עושה את זה, לזכור, נגד מכבי חיפה כבש שער דומה מאוד. מנחם עם הכדור לאמצע, מסירה טובה יצאה בסופו של דבר, עכשיו שנדור, והכדור הזה יוצא לקרן. ועל קובי. כן, על קובי. שעון הולך ומתקרב אל הדקה ה-90. איציק זוהר עם כדור הקרן, מנסה להכין את הכדור לפפורה, ופפורה כובש! איזה מהלך חכם של בית"ר ירושלים! פפורה הוא הראשון שמגיע אל איציק זוהר. כל כך הרבה שחקנים נכנסו לתוך תיבת החמש. השחקנים של קריית גת חילקו את השמירה ביניהם. על פפורה אף אחד לא חשב. ופפורה, שהשער האחרון בחיים שלו שכבש, זה היה בממדי נציונל בוקרסט בליגה הרומנית באוקטובר, כובש עכשיו את השער הראשון שלו עבור בית"ר, ואולי אחד היקרים של העונה. פפורה, 3-3.
והנה באה השריקה לסיום. 3-3 זה נגמר, אבל שימו לב, קריית גת יורדת לליגה הלאומית. איציק זוהר הביאו אותו לביתר ירושלים כדי להציל אותה, והוא עושה את זה. והשחקנים האלה בלבן, בעונה הראשונה שלהם בליגה הבכירה, אומרים תודה לקומץ האוהדים שבא כדי לעודד אותם, אבל קריית גת יורדת היום סופית. הסיכום שלי של המשחק זה ניצחנו 3-3. לא יכול להיזכר במשפט שאבי זיכרונו לברכה לימד אותי כשהייתי קטנצ'יק. מי שמתקיים בכבוד, בדוחק ובעוני, סופו להתקיים באושר, בעין ובאלף. זה מה שראינו היום מקריית גת. היה מותחן, דרמה, לא יכלתם לבקש טוב יותר מזה. יש 55,000 תושבים בקריית גת, נתנו בשבילם את הנשמה. נלחמנו את מלחמתו של החלש כל השנה. להוכיח שהכדורגל הוא לא רק משחק של גדולים, של האליטות, אלא יופיו וקסמו של הכדורגל שהוא נוגע במקומות הקטנים. קריית גת אולי לדעתכם ירדה היום, אבל אני אומר לכם שהיא לא ירדה. לך תסביר לילד בן 12 שמצצל לפני המשחק ובוכה ושואל למה המשחק של פתח תקווה היה ברמת גן, והוא שואל איפה 15,000 צופים שהבטיחו לנו פה למה המשחק לא התקיים בקריית גת. כל השנה לא שיחקנו את המסכנים, לא שיחקנו את הדפוקים ודפקו אותנו. בשעה זו אנחנו מסתכלים במראה, מרגישים שלמים, מרגישים גאים. לא בטוח שיש אנשים אחרים שמסתכלים במראה ולא רואים שם אף ארוך. תודה. למה אתם לא נכנסים למים? אני יודע, עצובים. היינו מסוגלים לעשות את זה, למרות כל הדברים הלא טובים שקרו בדרך, וכל אלה שרצו באמת שנרד, וכל אלה שדיברו מההתחלה שנרד, יכלנו לעשות את זה, ופספסנו את ההזדמנות. למעשה אתמול זה היה משחק שהכל התפוצץ, יצא מהבטן. שחקנים את כל המועקה ואת כל הכעס על העוולות והקיפוח, והיו קיפוחים השנה, היה קיפוח השנה, הוציאו דרך הרגליים, ואתמול זו הייתה חוויה יפה. Landau here speaks that we won 3-3 this game and we play with very big honor and respect, and if we look the mirror we are going to see something good. אני חושב שהחברה הישראלית מתחילה להיות חברה לכיוון של עשירים ועניים, ואין משהו באמצע. ואנחנו כקבוצה היינו קבוצה ענייה, ואנחנו נגד כל הסיכויים ניסינו לעשות את הטוב ביותר. ולדעתי זו הייתה הצלחה. בסופו של דבר קריית גת סיימה את העונה במקום האחרון ותשחק בעונה הקרובה בליגה הלאומית. אבל אולי הזיכרונות היפים שלה מעונת הבכורה בליגת העל ידרבנו את שחקניה לחזור מהר לליגת העל, אולי הפעם גם להצליח לקרוע ביתד. תודה שהייתם איתנו, להתראות.